שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום שני. אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך נעסוק בטרור בקבוקי התבערה שחזר למחוזותינו. בהחלטת הממשלה לפצות כספית את משפחות חטופי תימן והבלקן, וגם נעסוק בקמפיין העדתי של ש"ס והליכוד, האם הוא אפקטיבי. ילוו אותנו בהמשך יועץ התקשורת רוני רימון ואיש אם תרצו יהודה שערבני. אבל קודם כל החדשות. בדיון במועצה ביטחון לאומי הוחלט כי יש להטיל עוצר לילי בימי חג הפורים בין 8 בערב ל-5 לפנות בוקר. אם תאשר הממשלה את המתווה הזה, העוצר יוטל החל מיום 5 בערב ועד מוצאי השבת. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל. כן, אז נתוני התחלואה אומנם משתפרים, אבל הממשלה עדיין חוששת מחג הפורים. כן, נתוני התחלואה לא כאלה משתפרים, הם במגמה חיובית, אנחנו מדברים על זה כבר כמה ימים, אבל עדיין אנחנו סביב 3,000 מאומתים חדשים ביום. מקדם ההדבקה, מספר שמבטא את היקף עוצמת התפרצות המגפה, עולה. עלה דווקא היום במקצת, בנתון מהרצות, ועל רקע זה, וגם מהניסיון שלנו בפורים בכלל, בפורים שנה שעברה בפרט, שכבר היה... אני אומר מבקש עכשיו מהממשלה, וזה עוד לא אושר כמו שציין, לעשות סגר לילי בפורים כדי לצמצם את ההתקהלויות והמסיבות. כן, אז כמו שאמרת, מקדם ההדבקה עולה, וגם אנחנו מתבשרים שוב על מקרי תחלואה בקרב צעירים עם בת 11 שמאושפזת היום במצב קשה אחרי שחלתה בקורונה. כן, בת 11 מאושפזת בבית חולים קפלן ברחובות, היא מרמלה, גם אמה חולת קורונה במצב לא טוב, אבל מאושפזת בבית, וזה עוד סימן עד כמה קורונה כאן ודווקא פוגעת עכשיו הרבה יותר בצעירים מאשר קודם, אפילו צעירים בני 11, ממש ילדים, מצבה קשה, ונקווה שהוא רק ילך וישתפר, אבל זה באמת עוד סימן או עוד תמרור אזהרה לכך שהקורונה כאן ומכה בצעירים. כן, וחייבים כאמור להישמר. ואחרי הבעלה של אתמול בדבר מחסור בחיסונים, היום אומר נתניהו בישיבת הממשלה, אין לנו מחסור. נכון, אתמול הייתה הודעה, היא לא הייתה הודעה רשמית של משרד הבריאות, זה לא היה מידע רשמי, שמסתמן או הסתמן מחסור בחיסונים בעוד שבועיים. היום אמר ראש הממשלה שאין מחסור כזה, ולפי המידע שאני מקבל ממשרד הבריאות, באמת אין מחסור כזה ולא עלול להיות כזה. משרד הבריאות שב וקורא לכל מי שיכול להתחסן, כלומר כל ישראלי מעל גיל 16, ויש עוד יותר ממיליון וחצי ישראלים שלא התחסנו, מתוכם כמה מאות אלפים, אפילו מעל גיל 50 ו-60, והמשרד קורא וחוזר גם במסעות הסברה שהוא מקיים בימים האחרונים, לכו להתחסן. כן, חשוב מאוד. רן רזניק, תודה רבה לך, תודה. תודה, ערב טוב. ספינת סיור של חיל הים זיהתה הבוקר כלי שיט עזתי שהתקרב אליה. הלוחמים חשדו בכלי השיט, פתחו באש והטביעו אותו. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, ערב טוב. מה אנחנו יודעים על המקרה הזה? קודם כל, שלום ליטל. כן, מה שנאמר זה מה שאנחנו יכולים לומר. זה לא כל מה שאנחנו יודעים. אז בוא ניתן את ההודעה בתחילה הפשוטה, הרגילה, הלקונית. ננסה טיפה להסביר. מדובר באירוע שמתרחש הבוקר הזה מול חופי חאן יונס, מרכז דרום רצועת עזה, כאשר ספינת דבור של חיל הים מבחינה שם בכלי שיט עוין, שקרוב מאוד לכלי הטיס, השיט הישראלי. יכול להיות שהוא ירצה לפגוע בה בדקות ובשעות שלאחר מכן, יכול להיות שהוא יעשה פעילות טרור אחרת, ולכן מחליטים בחיל הים, לאחר התייעצות, להטביע את הכלי הזה. אני בכוונה משתמש בשתי המילים הללו, כלי שיט, ולא מגדיר יותר מכך. צריך לזכור שבעת האחרונה היו כמה וכמה ניסיונות של החמאס לפגוע בלוחמי חיל הים,
לפגוע בכלל בתווך הימי, ולכן גם החלו לבנות גדר, וגם ליטל אפשר לחבר את זה בדרך כזו ואחרת, והמאזינים והצופים שלנו הערב הזה, כן. יוכלו להבין מה שהם יבינו, גם הסיפור של הספינה, שממנה יצאו פסולת של נפט וזפת ודברים אחרים, גם הוא קשור לאיזשהו יכולת של טרור איראני או עוין אחר שמעוין את מדינת ישראל. אז הבוקר הזה, ברגע שמבחינים שהכלי שייט הזה באמת יכול בתוך זמן קצר גם לפגוע בכלי השייט של ישראל וגם לגרום לנזק נוסף, מחליטים להטביע אותו, בהחלט עוד דבר שבשגרה, אבל אני כבר אומר מראש של הצופים שלנו הערב הזה כאן בערוץ 20, רב הנסתר כאן על הנגלה, לא יכול לומר הערב הזה את כל הפרטים, תצטרכו להתאפק כנראה עד אשר יותרו הדברים האלו לפרסום. מעניין מאוד מה שאתה אומר, קובי, תודה רבה, תודה. מפלגת עוצמה יהודית פנתה במכתב דחוף ליועץ המשפטי לממשלה בבקשה לפתוח בחקירה נגד חבר הכנסת אחמד טיבי בחשד להסתה. כתבנו הלל ביטון רוזן, אתה עם הפרטים. כן, אז היום באמת מפלגת עוצמה יהודית משגרת מכתב דחוף ליועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט בדרישה לפתוח בחקירה בחשד להסתה כנגד חבר הכנסת אחמד טיבי, לאחר שסרטון שמפרסמת הרשימה המשותפת, סרטון בו נשמע אחמד טיבי מתגאה שהוא החלק ממאבק להוצאת המגנומטרים מהר הבית לפני שנתיים, מי שזוכר אותו, אותם מגנומטרים שהוצבו שם לאחר ששניים משוטרי משטרת ישראל למעשה נרצחו בהר הבית. יתרה מכך, גם המסגד נסגר למספר ימים לאחר שהיו שם קריאות הסתה ופעילות חמאס מוכחת. כל הדברים הללו שמתפאר בהם חבר הכנסת טיבי באותו פוסט שהוא גם מפרסם בפייסבוק, והוא לבסוף מקנח ואומר, בן גביר שותפו של נתניהו מבקש להרוס את מסגד אל-אקצה ולבנות במקומו את בית המקדש. הדברים הללו מתקבלים בסבר פנים שליליות מאוד בקרב חברי עוצמה יהודית וגם בקרב איתמר בן גביר, שדורש מהיועמ"ש לפתוח בנגדו בחקירה. שלך, אם היועמ"ש יקבל את הקריאה הזו לפתיחה בחקירה? ממש לא, חד משמעית, גם כלפי חבר הכנסת סמי אבו שחאדה, שהשתתף במסיבת שחרור של מחבל חמאס לפני כמה חודשים, גם איימן עודה שהשתתף בכנס של הפתח, וגם אחמד טיבי בעצמו שהילל שהידים, הוא לא עשה כנגדם שום דבר, איבא יזבק מהלל את השהידים, גם נגדה הוא לא עשה שום דבר, על כולם יש חקירות בסופו של דבר פתוחות. רק נגיד את תגובת איתמר בן גביר שאומר, צוחק מי שצוחק אחרון טיבי, בכל מקרה חייבים להוציא את המחבל מכנסת ישראל. כן, פשוט לא יאמן. הלל, אולי גם עדכון שלך על מה שקורה עכשיו בישיבת הממשלה, איזה שהן החלטות לקראת פורים? כן, אז כפי שפרסמנו לראשונה היום מוקדם יותר, הממשלה למעשה כנראה נוטה לקבל את דרישת משרד הבריאות שבעצם מבקש, לאחר דין ודברים פנימי בתוך המשרד, שהיה שם חילוקי דעות, לעשות עוצר לילי. לא מדובר בסגר, מדובר על עוצר, כפי שהיה לנו אך ורק בימים של החג הראשון בפסח, ובעצם לאסור את היציאה מהבתים, למעט תרופות ואוכל, מהשעה 9 עד השעה 5 בבוקר, מיום חמישי הקרוב ועד יום ראשון. אנחנו כמובן נאלץ להמתין לראות אם באמת הדבר הזה יתקבל. הלל, תודה רבה. בשמחה. בכירים במערכת הביטחון מפרסמים מכתב קריאה לבני גנץ, בו הם קוראים לו לפרוש מריצה בבחירות. אפרת פינקל, כתבתנו הפוליטית, לא מוותרים לגנץ עד הרגע האחרון. נכון מאוד, ליטל. הבוקר התפרסם בכלי התקשורת מכתב עליו חתומים רבים מבכירי מערכת הביטחון לשעבר, בו הם קוראים לבני גנץ לפרוש מהמרוץ. חשוב לציין שבמכתב הם לא תוקפים את גנץ ואפילו מביעים הערכה על הצעד האמיץ שהוא נקט בבחירות האחרונות, כשלהגדרתם נשכב מתחת לאלונקה, ומבקשים ממנו בעצם לקחת החלטה מנהיגותית אחרונה ולפרוש מהמרוץ, כיוון שלטענתם בבחירות הקרובות כחול לבן תסיים מתחת לאחוז החסימה. בין השמות אגב אפשר למצוא את דני יתום שבעצמו פרש מהמרוץ לאחרונה. הבוקר בוועידת ויינט גנץ מתייחס למכתב הזה, משתמש אגב בסלנג הצבאי ובשפה של הבכירים, ואומר, אני מסתער על היעד, והם במקום להגן עליי להצטרף אליי ולהגן על היעד, יורים לי בגב. מכחול לבן נמסר בתגובה, גנץ הוא היחיד שניצב מול נתניהו מבפנים, במאבק מתמיד לשמירה על מערכת המשפט ושלטון החוק בישראל. כן, באמת אותם אנשים שהמליכו אותו עכשיו קוראים לו לפרוש, ואנחנו 29 ימים לבחירות. האם צפויה לנו פרישה של גנץ בכל זאת, או שהוא ידבוק באספירציות שלו אולי להיות ראש ממשלה במידה ולא תורכב ממשלה בהמשך?
כרגע נראה שמבחינת גנץ האפשרות לפרוש ממש לא עומדת על הפרק. אגב, חשוב לזכור שהמכתב הזה זה לא הצעד הראשון שנעשה. גם שבוע שעבר שמענו קולות מיש עתיד שקוראים לבני גנץ לפרוש מהמרוץ. זה לא נראה בכלל בכיוון, הם נענו בשלילה מוחלטת. מי שמתבונן מן הצד אולי, את יודעת, זה נראה תהליך קצת מוזר, מבני גנץ שהיה האלטרנטיבה השלטונית כן. במשך 3 מערכות בחירות אחרונות, הפך למה שאולי אפשר להגיד הסקופה הנדרסת של התקופה, אבל ככל הנראה יש לו איזשהו באמת עיקרון מאחורה ורצון להציל את מדינת ישראל, ונראה שהוא הולך ללכת עם הערכים האלה שלו עד הסוף. כן, הלב יוצא לבני גנץ, אין ספק, אפרת, תודה רבה. תודה לך. צו האיסור פרסום על חקירת אסון הזפת בחופי ישראל הוצא היום לבקשת המשרד להגנת הסביבה. הצו אוסר לפרסם כל פרט מפרטי החקירה וכל פרט העלול לזהות את החשודים. יואב ETL, וואלה ניוז, שלום, ערב טוב. שלום לך איתה, ערב טוב. אולי תוכל לספר לנו במעט למה הוטל צו איסור פרסום? טוב, אם נספר למה הוטל צו איסור פרסום, אנחנו למעשה נפר את הצו, אבל אנחנו יכולים להניח שבענך החקירה הזו, מדינת ישראל לא רוצה, נאמר כך, להעיר את החשודים מרבצם, רוצה לעשות את החקירה שלה בשקט, אבל כמובן שהדברים האלה עומדים בניגוד לרצון שלנו לדעת, זכות הציבור לדעת. אנחנו מדברים על אסון כזה בהיקף לאומי, אולי אפילו בינלאומי, אפשר לומר כבר בשעה זו, אז הדבר הזה כמובן מעורר זעם רב, גם בתקשורת. אפשר אולי להגיד שיכול להיות שמעורבים בהם איזשהו, או שמעורב איזשהו אלמנט ביטחוני בפרשייה הזו? יכול להיות, אבל למדינת ישראל יש הרבה סודות ביטחוניים, יש צנזורה במדינת ישראל, לא צריך להגיע לבית משפט השלום בחיפה, ושם במעמד צד אחד, בדלתיים סגורות, להוציא צו, הייתי אומר בחופזה, בתוך דקות צו מהסוג הזה, זה לא המקום. ומדינת ישראל יכולה להמשיך ולעשות את החקירה שלה, יהיה תמוע, מוזר ואפילו מקומם שהעולם סביבנו יוכל לשמוע על החקירה הזו ומה מתנהל, ואנחנו, שאנחנו חיים פה לאורך החוף הזה וגם נשלם על הניקוי שלו וממש רוצים לדעת מה הסוד, איך זה קרה, האם היה פה מחדל, האם אפשר היה לדעת את זה קודם, אנחנו נדע אחרונים. אז המצב הזה הוא לא מצב שנראה תקין, ואנחנו כבר שומעים שמועצת העיתונות הגישה מיד התנגדות לצו הזה, גם אנחנו בוואלה, גם כאן, גם וויינט, הגישו התנגדויות בסמוך להוצאת הצו. מחר, ב-12 בצהריים, קבע השופט דוקטור ראית פלח דיון בצו הזה, ואנחנו נכונים לעמוד שם ולתקוף את הצו. נקווה שנוכל לומר יותר מחר. אני אמרתי, נגעתי בנקודה הזאת שכבר האירוע הוא כבר לא רק אירוע לאומי אלא בינלאומי, אנחנו מקבלים בשעות הערב דיווחים גם מלבנון, בין רס אל נקורה לבין צור, כבר מתגלים גושי זפת של ממש, וראש ממשלת לבנון גם קורא לכמה משריו לטפל בנושא, וגם ליוניפיל להתחיל להכין דוח לגבי הנזק של גם לבנון, ועדיין אי אפשר לומר שזה מסתיים בצור, יכול להיות אפילו צפונה משם, מדובר באירוע בינלאומי. עוד דבר שעולה תמר זנדברג, חברת הכנסת תמר זנדברג, ראש סיעת מרץ בכנסת, כן. היא מגישה בקשה למבקר המדינה לחקור את מה שהיא סבורה הוא מחדל, מדוע ידענו על זה כל כך באיחור. המשרד להגנת הסביבה בתגובה כבר טוען שלא מדובר בדיווח מאוחר, אלא מרגע שנודע למשרד להגנת הסביבה, כולנו ידענו על זה כבר באותו יום, ה-18 לחודש כמדומני. אבל הנושא הזה הולך ומתפתח. עוד אחרון חביב לציין, מה שהתחיל במבצע ארצי של הרשויות שהם יצאו אל החופים, לנקות את החופים, ואחר כך המשרד להגנת הסביבה, שגם הטיל על 16 רשויות לעשות את זה, מרד רשויות היום אחר הצהריים, הם טוענים שם ברשויות שהכספים לא מגיעים, שלמשרד האוצר יש התנגדות, הם התכנסו היום לפנות ערב, ואנחנו עדיין לא יודעים מה החליטו, אבל מה שחיפה אמרה אתמול, ורשויות שרון וקרמל כן. אומרות היום, זה לא נמשיך ונוציא משאבים מכספנו, לנקות את מה שהמדינה הייתה אמורה לעשות. כן, טוב, לטעמי זה לא הזמן לריב, אלא בעיקר לנקות את האסון הכביר הזה. יואב ETL, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. תודה לך, ליטל. את נתוני ההשתלה לחודש ינואר, ושוב, הערים החרדיות, הערביות והתיירותיות בראש רשימת ההבטלה. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים.
כן, ליטל, תמונה מאוד בעייתית. היום מראים בלשכת התעסוקה, בחודש ינואר האבטלה באילת הגיעה ל-40%, 31% אבטלה בביתר עילית. הנתון הבעייתי הוא ש-12 מתוך 15 הערים עם אחוזי אבטלה הגבוהים ביותר הן ערים חרדיות או ערביות, או ערים עם ריכוז גבוה של חרדים או של ערבים. שתי ערים נוספות הן הערים התיירותיות של ישראל, אילת כאמור עם 40% אבטלה, וטבריה עם 28% אבטלה. צריך להגיד שאחוז אבטלה בערים התיירותיות ירד דרמטית ברגע שיפתחו המלונות בצורה סדירה, אנשים יחזרו לעבוד שם וזה ירד. מה שלא ירד הן הערים החרדיות והערביות, שירדו כמובן גם הן, אבל הריכוז הגבוה של מובטלים שם בהחלט מראה לממשלה איכן צריך לעבוד ואיפה צריך בעצם למקד את המאמצים אחרי הקורונה. נתון מעניין, בארבע ערים חרדיות האבטלה עלתה בינואר יחסית לדצמבר בניגוד למקומות אחרים, כנראה בגלל התלות במערכת החינוך, גם עקב עבודה של חרדים רבים במערכת החינוך, וגם עקב העובדה שמשפחות מרובות ילדים, ההורים צריכים להישאר בבית כשמערכת החינוך לא עובדת. רמי גרור, מנכ״ל שירות התעסוקה, אומר את הדבר המובן מאליו, צריך להגיד, האבטלה תרד משמעותית או יורדת כבר משמעותית. שירות התעסוקה לא מפרסם נתונים יומיים, הפסיק לפרסם נתונים יומיים, דיברנו על זה. כנראה גם הנתונים השבועיים לא ישקפו את הירידה הגדולה בשיעור האבטלה, כיוון שרבים לדווח לשירות התעסוקה על חזרה לעבודה או על סיום החלט, אבל צריך להגיד, האבטלה, השיעור האבטלה יורד משמעותית עכשיו, עד כמה אנחנו נדע אולי עוד שבועיים או חודש. ארז, תודה רבה לך, ועכשיו אנחנו אומרים ערב טוב לך, מוטי קסטל, כתבנו המשפטי. הערב אתה בסיפור המרכזי מביא סיפור יוצא דופן על בת לניצולי שואה שהמירה את דתה בצעירותה, ומעדכן מה קורה איתה היום. נכון לי, תעל, ערב טוב. אתמול ליווינו בבית הדין הרבני בירושלים סיפור באמת יוצא דופן של ניצולת שואה שעולה ארצה באותה ילדה, כשהיא מגיעה לגיל 17, היא מתחתנת עם ערבי נוצרי, איתו היא חיה למעשה כל חייה, גם ביתה מתחתנת עם ערבי נוצרי, חובה מערכת יחסים מתעללת, ואז היא עוזרת אומץ ומחליטה לשוב לחיק היהדות. היא מתחילה, היא פונה לארגון יד לאחים, מתחילה תהליך של חזרה ליהדות, התהליך הזה לא מסתיים, הבת שלה פונה למשרד הפנים, זאת אומרת, הנכדה זה כבר דור שלישי, מבקשת לשנות את שם משפחתה, ואז אומרים לה, את רשומה, את לא רשומה כיהודיה. הם פונים שוב ליד לאחים, ואתמול התקיים דיון בו סוף סוף שלושה דורות הולכים לחזור ליהדות. כאמור, הערב בסיפור המרכזי אנחנו נשדר את הכתבה המלאה. מרתק, מרתק. מוטי, תודה רבה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יהיו כאן יהודה שערבני ורוני רימון, הם כבר מתחממים על הקווים, אל תלכו לשום מקום. חזרנו, ושני הפרשנים שלוו אותי המהדורה הזו עם יועץ התקשורת, רוני רימון, ואיש אם תרצו, יהודה שערבני. שלום, ערב טוב, מה שלומכם? ערב טוב. הכנתם כבר תחפושת לפורים? אנחנו שמים את המסכה על הפה, דואגים שהיא תמיד תישאר, אבל גם בפורים נשאיר אותה כנראה. התחפשנו מספיק כל השנה, אתה אומר. לגמרי. טוב, אז בואו נתחיל עם הנושא הראשון. פורים הזה, חד וחלק, כולם מבינים שצריך לחגוג אותו אחרת. אסורות, כל ההתקהלויות, כל המסיבות, כל הדברים האלה, אסור שיקרו. יש שאלה מאוד גדולה שאנחנו מתלבטים בה עכשיו במשרד הבריאות. אני מאמין שהיא צריכה להיות מוכרעת ביומיים הקרובים. האם אנחנו הולכים למהלך של אכיפה ואיסור שיכול להיות עוצר לילה, כן או לא, בשביל למנוע התקהלויות אסורות, או שאנחנו במקום מסוים סומכים על האחריות והבגרות של הציבור שמבין היום היטב את הסיכון. כן, אז המתווה שיובא לאישורה של הממשלה הערב ומשרד הבריאות כבר ממליץ, עוצר לילי בימי חג הפורים בין 8:00 ל-5:00 לפנות בוקר. אם הממשלה תאשר את המתווה, העוצר יוטל החל מיום חמישי הקרוב עד מוצאי שבת, אז בוא נשאל אתכם, אתכם פרשנים, האם העוצר הזה הוא הכרחי כדי שאנשים לא יחגגו או שמספיקה אחריות אישית? אין בישראל דבר שנקרא אחריות אישית. אנחנו לא ניו זילנד ששם אנשים ועוד כמה מדינות בודדות בעולם ששם אנשים מקשיבים לממשלה, אני מדבר על מדינות דמוקרטיות
ומבצעים מה שהממשלה מבקשת. פה, גם אם יהיה סגר, אנחנו יודעים שיהיו מפירי סגר רבים. אז אם לא יהיה סגר, חבל על הזמן, אנשים כבר נמצאים באווירה של סוף קורס, ואנשים יתפרקו לחלוטין, ואנחנו נראה את זה במספר הנדבקים. אני חושב שצריך להיות סגר לילי, כדי למנוע את ההתקהלויות. יהודה, אולי אם יהיה סגר, אנשים פשוט יחגגו בראשון בערב, רביעי בערב. יכול להיות, אבל אני מסכים עם רוני, כי בסופו של דבר הניסיון מלמד אותנו שההנחיות, גם אם יהיה סגר וגם אם יהיה עוצר לילי, עדיין אנשים ילכו ויחגגו. וחשוב לומר את זה לציבור, בסופו של דבר, אם אנחנו רוצים לחגוג את ליל הסדר יחד עם המשפחה, הרעיון הוא להתחסן ובאמת לשמור על ההנחיות, כי אני מניח שגם לפוליטיקאים מאוד קשה להגיד את המילה עוצר. כל ההנחיות, כל הסגרים האלה מחדש, זה לא כותפים מזה פרחים פוליטיים, בסופו של דבר זה רק מוריד מנדטים יכול להיות. וחשוב לומר, לשמור על ההנחיות, ללכת ולהתחסן ולבצע את כל הדברים האלה, בסוף אנחנו מונים את המוות הבא, רק ראינו לפני כמה ימים את המוות של הבחורה בת 32 בהיריון, כן, מזעזע בעיניי. השאלה אגב באמת אם הסגרים או האוצרים הללו ממש באמת אוכפים אותם, כי הסגר האחרון היה כזה סגר חצי כוח. נכון, הסגר האחרון היה חצי כוח, אני חושב שעדיין יהיה קשה מאוד למשטרת ישראל לאכוף את זה, צריך לומר את הדברים, צריך לשים אותם על השולחן. בסופו של דבר, גם בסגר האחרון, הסגר השלישי, הארוך מכולם, משטרת ישראל לא הצליחה לאכוף את כולו, אבל אני חושב שעדיין יש פה הפחתה מהותית בכמות האנשים שיוצאים, בכמות האנשים שחוגגים. בעצם זה גם, רוני, עצם זה שזה אסור, זה אומר שהרבה פחות אנשים יעשו את זה בפרסה, ויהיה פחות התקהלויות מסתמה. שאתה מרגיש שאתה עושה משהו לא בסדר, רוני. נכון. אני חושב שהניסיון מלמד שאומנם מי שרצה הפר את הסגר, אבל פחות אנשים רצו, יותר אנשים נשמעו להוראות, וראינו את זה בכבישים, אחרי שהמשטרה הפסיקה בכלל לאכוף את כל הנושא של הסגרים בכבישים, כן. וכל המחסומים וכדומה, עדיין התנועה הייתה דלילה. כן, צריך באמת את תחושת האשמה הזו, זה חשוב, עד שנחזור לגמרי לשגרה. בואו נעבור לעניין הבא. מדובר פה ב-15 ראשי ערים עם הרבה ניסיון שעושים חקירות אפידמיולוגיות, שמכירים את העיר שלהם, שמבטיחים לנו, אם ילד יגיע לבית ספר, אנחנו נדע את זה ונסגור. ממה את חוששת, יפה? אני מאמין אחרי, שכל אחד יעשה מה שבראש שלו. אי אפשר, חייב שיהיה מישהו שמתכלל את כל האירוע הזה. לא כל איש הישר בעיניו יעשה. ולכן אני שוב רוצה לומר, אני מבינה את המצוקה של הראשי הערים, אני מבינה את המצוקה של ההורים, וגם את המצוקה של המורים. אבל חברים, עם כל הכבוד, יש משרד הבריאות שצריך להחליט בנושא הבריאות, ויש את משרד החינוך שצריך להחליט בנושא החינוך. ברגע שהם יחליטו שצריך להחזיר, אנחנו בשמחה נחזיר את הילדים. כן. אבל לא יכול להיות ש... גורמים אחרים שהם לא רלוונטיים בהחלטה, יקומו יום אחד ויגידו, זהו, תחזירו, אנחנו מחזירים. ומעמידים, סליחה, גם את המנהלים וגם את עובדי הוראה במצב מאוד מאוד גם מביך וגם מאוד מסוכן. כן, מרד רשויות, 15 ראשי ערים הודיעו שהם מתכוונים להחזיר את כל התלמידים בעירם ללימודים בכיתות זין עד י"ב, למרות הנחיות הממשלה. תראי, יש פה חולשה של השלטון המרכזי של הממשלה, לאורך כל האירוע הזה של הקורונה, הם לא הצליחו, לפי דעתי, הממשלה לא הצליחה, היא נכשלה. נכון שהיא הצליחה בהבאת, ראש הממשלה הצליח יפה מאוד להביא הנה את החיסונים, אבל חוץ מזה, לפי דעתי, כל ההתנהלות של הממשלה נכשלה, ולכן בימים האלה כל אחד עושה דין לעצמו. מה שאנחנו רואים פה, ואני חושב שצודקת יפה בן דוד, שלא כל אחד יכול לנהוג כישר בעיניו, וצריך פה שיהיה שלטון מרכזי שמוריד את ההנחיות למטה, וכולם צריכים לציית להן. אני אגיד לך יותר מזה, ראש עיריית בת ים, צביקה ברוט, הודיע שהוא מתכוון להגיש עתירה לבגץ, בדרישה לחייב את המדינה להחזיר כבר מחר את מאות אלפי הילדים בגנים ובכיתות הנמוכות ללימודים. אני מאוד מקווה שבגץ ידחה את העתירה הזאת, לא בגלל שצביקה ידידי כן או לא צודק, אלא משום שאני חושב שהמדינה צריכה להיות מנוהלת על ידי הממשלה ולא על ידי בגץ. רוני, אבל אני לא מקבל את האמירה הזאת שהממשלה נכשלה בהכל. זה לא כזה נכון. יש פה גם את האלמנט שבסופו של דבר אותם מורדים, לכאורה, כן, הם גרשיים, הם מקבלים לגיטימציה מהתקשורת, מקבלים לגיטימציה מפוליטיקאים מסוימים שקוראים להם גם לבצע את זה. צריך לזכור, היו פוליטיקאים שישבו בכנסת ישראל, מחוקקים לכאורה, וקראו להפר את ההנחיות. נכון. ואת הדברים האלה אנחנו צריכים... יאיר לפיד, עידן רול, וחברי כנסת כאלה וכאלה מהמחנה שלו בעיקר. ואת הדברים האלה אנחנו צריכים לגנות, כי זה נובע משם, הם מקבלים השראה ממישהו. אותם
ראשי הערים לכאורה, הם לא קמים בבוקר ואומרים, אוקיי, בוא נעשה מרד. הם מסתכלים על זה גם בעין ציבורית. כמו שאומרת יפה בן דוד, אומרים לנו, איש הישר בעיניו יעשה, והיא גם אמרה... נכון, וזה מגיע מאיזה מקום שהוא. היא גם אמרה, אגב, מעמידים את עובדי ההוראה במצב מביך ומסוכן. אני אגיד לך מאיפה זה נובע, יהודה. מה אותו מורה אמור לעשות? אני חושב שזה נובע מסיבה אחת ברורה, והיא חוסר האחידות של הממשלה באכיפה. זאת אומרת, וחוסר ההיגיון וחוסר האחידות. כשאתה רואה שנניח מול החרדים לא עושים שום דבר, ומול מגזרים אחרים, החילוניים ואחרים, פועלים... אז בואו נפתח כולם, זה הפתרון? לא, אז אני חושב שהפתרון הוא... אני גם רוצה להקשות עליך, אבל רוני, ולהגיד לך, אתה יודע, הילדים לא התחסנו, ככה לפתוח ללא הכרה את כל בתי הספר, להגיד לכולם, תחזרו ללימודים, הם אחרי זה ידביקו אחרים. אז להפך. יש בזה משהו, הסגר השלישי התחיל משם. אז לכן אני אומר שמה שצריך לעשות... זה להקשיב לממשלה, לעשות מה שמשרד הבריאות אומר, לעשות מה שהממשלה אומרת. ומה שקורה פה זה שהעניין הזה, זה סוג של, במרכאות, איזה מרידה קטנה, משום שהממשלה... זה אנרכיזם. אבל זה נובע משום שהממשלה, לאורך כל חיי המגפה הזאת במדינת ישראל, הוכיחה שהיא לא מסוגלת להשליט את דעתה, משום שהרבה מאוד מההחלטות היו בלתי הגיוניות, נבעו מצעדים ממחשבות ושיקולים פוליטיים. הציבור איבד בחלקו הגדול את האמון בממשלה. ועדיין, אם עכשיו נפתח הכל, רוני, אנחנו פשוט נחזור אני נגד לנקודת ההתחלה. לא, אני בעד, סליחה, אני בעד שאנשים יקשיבו וימלאו אחר הוראות הממשלה, זה אחד. שתיים, אני מסביר שחלק גדול מהציבור איבד אמון, ולכן הוא בכלל יוזם את העניין של ההפרות. אני נגד ההפרות, אני רק מסביר ממה הן נובעות. כן, טוב, אז בואו נעבור גם לקצת עניינים פוליטיים. הנה. אבל מה אתה אומר לאנשים האלה שאומרים, אנחנו אוהבים אותך ואומרים לך, תפרוש? אני אומר לאנשים האלה, התבלבלתם, אתם יורים בי מהרתק. כשאנחנו מסתערים על יד בצבא, הם כולם אמורים לדעת את הסיפור הזה. יש חיפוי, הוא יורה על היד, יש מי שמסתער על היד. אני מסתער על היד. הם התבלבלו, במקום לעזור לי או לחפות על היד. כמה אנשים שהמליכו את גנץ והפכו אותו למלך ישראל, בכירי משרד הביטחון, קוראים עכשיו לבני גנץ לעזוב את הבמה. מה אתה אומר על זה, רוני? אני חושב שזאת צביעות, ואני חושב שזה חוסר הכרת הטוב. אני במקרה, בדיוק אתמול בערב, הסתכלתי בסקר, אני מדי פעם עושה סקרים להנאתי ולסקרנותי, לפני שנה בדיוק, שזה היה חודש לפני הבחירות השלישיות, אני שאלתי את האנשים בסקר, האם אתה תעדיף מערכת בחירות רביעית, או שגנץ יצטרף לממשלתו של נתניהו ברוטציה. ואז 60% ממצביעי כחול לבן המאוחדת, כולל יאיר לפיד אז, אמרו, אנחנו מעדיפים שגנץ וכחול לבן ילכו עם נתניהו. כן. כשזה קרה, ופתאום ראו שנתניהו לא מקיים את הבטחתו לממשלת רוטציה וכדומה. כן. כולם זורקים אבנים על בני גנץ. אני גם חייבת לשאול אותך, אולי זה גם אומר משהו על הדרך שבה השמאל בוחר את מנהיגיו? כלומר, לא ממש משנה לו מי עומד שם, כל זמן שזה מישהו שהוא מהווה איזשהו קורת אגר על נתניהו, זה לא משנה להם מי האיש, ממליכים אותו. זה חד משמעי כך, זאת אומרת, בפירוש, השמאל... מרכז שמאל, שמאל, מתרכז תמיד סביב מנהיג אחד, פעם זה היה בוז'י, אחר כך זה יאיר לפיד וגנץ. לא משנה מי האיש, העיקר זה שמביא הכי הרבה מנדטים, ונדמה לאנשים, הם שוכחים שיש גם מנדטים בצד השני, ויש עניין של המלצות לנשיא וכדומה, כן. והם פשוט ממליכים אדם מסוים, ואחר כך, אחרי שהוא לא מביא את התוצאה, מתאכזבים ממנו מאוד, כן. ורוצים להעניש אותו. אני חושב שיש פה חוסר הגינות מוחלט כלפי בני גנץ, אני חושב שיש פה חוסר יושרה, אני חושב שזה אדם שאולי לא מתאים מי יודע כמה להיות פוליטיקאי דגול, אבל עדיין הוא אדם ישר, ומגיע לו להיות בכנסת. אני לוקח את זה גם לכיוון, תראו, בני גנץ בסופו של דבר הוא סיפור עצוב בפוליטיקה הישראלית, כשיקראו על זה עוד 50 שנה, לא יאמינו שדבר כזה קרה במדינת ישראל. אם ידברו עליו עוד 50 שנה, זה גם שאלה. אבל יחד עם זאת, זה מעיד על המידות של החברים שלו, על המידות של אבי ניסן קורן, שתקע לו סכין מאחורי הגב, והודעה לתקשורת ויצא ופרש ממנו, וכל החברים שלו, ועכשיו אפילו חברים שלו לצוות, שיוצאים בהודעות לו העיתונות, וראינו את ההתבטאויות, ירי בתוך הבטן, דברים כאלה, אפילו היום בני גנץ הלך להגיש תלונה במשטרה, לא מזמן היה את זה בתקשורת. כן. וזה מעיד על המחנה הזה. הוא אומר, יורים לי בגב. נכון, נכון. אמרו, אמר, אנחנו, והם אמרו, אנחנו נראה לך בבטן.
וזה מעיד על, על המידות של המחנה שלו, וזה מראה גם למה, למה הנפילה הייתה נפילה כזאת חדה. כי השמאל, זאת השיטה שלו, הרי ראינו את זה גם עם ראשי מפלגת העבודה. לא, יש ראש שעומד בראש המפלגה, לא מספק את הסחורה, עורפים לו את הראש ועוברים למנהיג הבא. ויש פה גם לקח. עשו את זה עם פרץ, עשו את זה עם אבי גבאי, ממש אחד אחרי השני. והלקח צריך להיות שלא צריך להיות מונע מתוך שנאה, תהיה מונע מתוך ערכים. כי מתוך שנאה לא תשיג שום אבל דבר. אבל זאת בדיוק השאלה, האם לשמאל באמת נותרו ערכים חוץ מערך רק לא ביבי? האם נותרה שם איזושהי אג'נדה, איזושהי אידיאולוגיה, או הכל עניין של מי יכול לרשת את נתניהו ואנחנו נלך אחריו? שאלה, רוני, לא? במקרה הזה, בבחירות האלה, להערכתי הנושא היחיד, המרכזי, זה מי יכול להפיל את נתניהו, זה מהות הבחירות האלה. זה כבר חמישה מערכות בחירות ככה, זה לא... וזה מה שגורם לאותן מפלגות גם להתמוסס אחר כך. אני מסכים איתך שמערכת הבחירות, מערכות הבחירות האחרונות באמת התרכזו, אבל האמת היא שהפעם... זה מ-2015 ככה, זה או אני או הם. הפעם, זה גם היה הפוך אגב, אבל הפעם אני חושב שזה יותר מכל פעם אחרת, כנראה שהנושא הזה הולך ומתעצם, כנראה בגלל המשפט של... למרות שכן מעניין אותי לשאול אותך, רוני, כי אתה מדבר על הקמפיין הזה של אני או הם, אבל לא ממש ראינו את יאיר לפיד מתחיל את הקמפיין שלו, יכול להיות שלא יהיה פה קמפיין של אני... מה זאת אומרת הוא לא מתחיל את הליטל? מה זאת אומרת הוא לא מתחיל? הוא לא ממש אומר אני אהיה ראש הממשלה. לא, כי הוא מבין בסקרים שהוא לא יכול להגיע לרמה הזאת. ביבי עושה לו את הקמפיין, בשביל מה הוא צריך לעשות? ביבי כל שבוע מביא לו עוד מנדט, למה הוא צריך לעשות משהו בכלל? אתה אומר שכשנתניהו מזכיר אותו, הוא מעלה לו את ה... נתניהו החליט החלטה אסטרטגית, שהוא שם מולו את יאיר לפיד, הוא מדלג, ראינו את זה נהדר, בארץ נהדרת, מדלג על גדעון סער, לא מכיר בו בכלל, זה מעלה את הסיכויים של יאיר לפיד לקבל יותר מנדטים. רוני, אתה חושב שהוא יהיה ראש ממשלה? זה מקטין את הסיכויים של גדעון סער ושל כן. בנט, זאת האסטרטגיה, ולכן יאיר לפיד לא צריך לעשות הרבה, כן. הוא פשוט מקבל מן ההפקר את המנדטים האלה. טוב, אז עוד לא ננסה להרכיב פה הקואליציות, את זה אולי נעשה בהמשך, אבל בואו נעבור לעניין הבא. תשביעו מחל, זה מרק וחלבה ולחוך, אל תשכחו מרק וחלבה ולחוך. תצביעו שס, שבקיה ושפיד. כן, אז ש"ס והליכוד מנסים לפנות לציבור המסורתי, הספרדי או המזרחי. מה שאני רוצה לשאול אתכם זה האם זה עובד להשתמש בדמויות צבעוניות כאלה. רוני, תרשה לי לפתוח כאחד שלמד תקשורת וגם פוליטיקה בתחום הזה. בסופו של דבר, הדתיות זה מתרכז לבחירה אמוציונלית. באדם בוחר על סמך האמוציות, על סמך הרגש שלו. וזה סך הכל עוד אבן דרך איך פוליטיקאי משיג את אתה יודעים, את האנשים שלו ומחבר אותם כמובן לרגע שלו. מה, פונה ישירות לכל אחד לעדה שלו? זה לא לעדה ספציפית, אבל זה כן למכלול מסוים שיש שם מרכיב זהותי ועל ידי כך הוא יכול להביא גם קולות, כך לטעמי. רוני, זה עובד או שאולי זה קצת נראה כאילו לועגים למצביעים? תראי, יכול להיות שבעיני אלה שלא מצביעים ליכוד זה נראה מלעיג. אבל אני חושב שכלפי המצביעים של ש"ס וכלפי המצביעים של הליכוד, או לפחות חלק מהם, כל אחד מהם, הרי באיזשהו מקום, יש, למרות שש"ס והליכוד זה, הם באותו מחנה והלכו ביחד וכדומה, כן. עדיין יש שם איזושהי מלחמה פנימית לגבי... על הציבור המסורתי? על הציבור המזרחי, על הציבור המזרחי, זה היה קמפיין... פריפריאלי, צריך לומר את זה. זה היה קמפיין מזרחי לחלוטין. ויש מאבק על הציבור הזה, האם הוא יהיה בש"ס או יהיה... בליכוד, וכנראה שהם הגיעו למסקנה שסוג הקמפיין הזה עובד. אני לא יודע דרך אגב. צריך גם להגיד, רוני, הרבה מהמפלגות מפספסות את הציבור הזה, כלומר, כשאנחנו רואים את הציונות הדתית מרכיבה רשימות, כשאנחנו רואים את ימינה מרכיבה רשימות, הרבה פעמים מפספסים את הציבור המסורתי, שהוא, אני חושבת, רוב הציבור כאן במדינה. כשאת אומרת מסורתי, את מתכוונת למסורתי מזרחי? מסורתי, שומר מסורת, מחובר ליהדות, מחובר לדת, אולי לא בהכרח דתי, אבל מחובר מאוד לדת ולערכים ולמסורת ולשורשים. אני, תרשי לי לחלוק עלייך. אני חושב שאם, כן, אני חושב שאם אנחנו ניקח... ראינו מה עשו אז בזמנו הבית היהודי לאלי יוחנה, שניסו להכניס אותו לרשימה. יש איזו בעיה. את מצביעה על טעויות. מפלגת ימינה של אותם ימים, שניסו להכניס את אוחנה, הייתה
מפלגה השונה ב-180 מעלות משס. זאת אומרת, אם שס היא מפלגה מזרחית לחלוטין, אז ימינה של אותה מערכת בחירות הייתה מפלגה אשכנזית לחלוטין. למה הציונות הדתית מקיעה מתוכה? אז את הציבור המזרחי, ותוכלי לשאול את השאלות האלה. הציונות הדתית היא הרבה יותר סקטוריאלית. היא סקטוריאלית לחלוטין, היא מפלגה אשכנזית. אני חושב שבעיניה הכנסה של דמויות מזרחיות, אני לא מצדיק אותה, אני רק מתאר את הסיטואציה, הכנסה של דמויות מזרחיות תרחיק ממנה מצביעים, ואני חושב ש... למה? אין מזרחים בציונות הדתית? למה הם פחות מהאשכנזים בציונות הדתית? אולי יהודה, אולי אתה יכול לדבר מהמקום שלך. אני חושב ש... עוד מילה אחת ברשותך, סליחה יהודה. כן. אני חושב שיש עדיין בשנת 2021 מפלגות גזעניות במדינת ישראל, ואני חושב שאנחנו רואים את זה דרך הרשימות ודרך הקמפיינים. אני חושב שרוב הציבור המסורתי הוא נמצא במחנה הלאומי, וגם בתוך המחנה הלאומי זה מתנקז ל-2-3 מפלגות, כמו הליכוד, ש"ס, ולפעמים יש את המפלגות אווירה שפונות גם לציבור המסורתי, אבל בסופו של דבר, ברובד הדברים, כל מפלגה היא מתפארת באיזה, אתם יודעים, מלא טענה מסורתי שיושב להם שם, וזה עצוב לראות את זה. אגב, אולי באיזשהו מקום גם האנטגוניזם הזה מול בן גביר נובע מסיבות עדתיות. יכול להיות, יכול להיות. תראו, גם... נקודה למחשבה. גם בסופו של דבר זה מאוד מתקשר, גם הציבור המסורתי וגם עם הציבור הימני יש קשר הדוק ביניהם. גם אם הבן אדם לכאורה הוא מגיע מעדות אשכנז, אפשר לראות את זה גם בליכוד. אני חושבת שהציונות הדתית צריכה לעשות בדק בית בעניין הזה, אנחנו עוברים לעניין הבא. כן, שוב טרור בקבוקי התבערה שהפך להיות עניין שבשגרה. השבוע הושלכו בקבוקי תבערה לעבר שוטרי מג"ב בשועפאט. אני רוצה לשאול אתכם, פרשנים שלנו, אולי צה"ל מקל ראש בזורקי בקבוקי התבערה או בתופעה הזו? אני חושב שצה"ל הפך להיות צבא מסורס. אני חושב שבקבוקי תבערה ואבנים זה כלי נשק לכל דבר ועניין, ואני חושב שצה"ל צריך להשתמש בכל עוצמתו כדי למגר. השאלה למה צה"ל נהיה צבא מסורס? זו שאלה שאני לא בטוח שיש לנו פה את הזמן לטפל בזה. ואני רוצה להוסיף גם לעניין הזה, רק לפני חודשיים ראינו השלכת בקבוק תבערה על חייל צה"ל בשומרון, חייל שהיסס, לא פתח בירי, לא פתח באש, כנראה פחד על מה יקרה לו, ויאמר לזכות צה"ל שהוא הדיח את אותו החייל, אבל החייל לא ירה בזורק הבקת"ב. אני חושב שהחייל לא אשם. מה שאשם פה, מי שאשם פה, או מה שאשם פה, זה המשפטיזציה שהגיעה גם לצהל, וכל אדם שעושה איזושהי רבע פעולה שלא נראית בסוף בחדרים האלה עם הנאונים לכל מיני שופטים צבאיים, גורמת לחייל להיזהר 10 פעמים, כן. והרבה פעמים גם לחטוף על זה. אני חושב שאנחנו רואים את צהל מבוזה בשטחי יהודה ושומרון, ואני חושב שבאמת מה שצריך לעשות זה להתייחס למי שזורק בקבוק תבערה, או אבן, או כל כלי משחית אחר, כאילו שהוא ירה לעבר חייל. כן, וכשיורים לעבר חייל, וצריך, אגב, להגיד הוא גם... צריך לראות בחזרה, זה נכון, הכל. נכון, וצריך גם להגיד, רוני, אנחנו לפעמים רואים את הסרטונים האלו בבית, מישהו קצת עולה באש, לא, הדבר הזה עלול להוביל למוות, הדבר הזה הורג, ומי שזורק עליכם בקבוק תבערה, וזה מסר לכל החיילים שצופים בנו עכשיו, משיבים באש. מותר לכם, כך על פי תול הוראות הפתיחה באש של צה"ל, משיבים באש, יורים על מנת... אני יכול להגיד לך שאני באופן אישי, אם הייתי חייל בסיטואציה הזאת, והייתי בסיטואציה דומה, אני החלטתי לעצמי מראש, שאם מישהו עושה איזשהו מעשה חריג מאויבינו, אני יורה בו, ואת הדין וחשבון אני אתן אחר כך. אני אשמח להוסיף על זה שסך הכל המקרה של הזריקת בקבוק תבערה זה מקרה בוחן, כי אנחנו רואים את הפעולות של הפושעים בנגב, של המחבלים במזרח ירושלים וביהודה ושומרון, ואפרופו לגבי הבקבוקי תבערה, מאות בקבוקי תבערה נזרקים מדי שנה על כוחות הביטחון. כוחות הביטחון, משטרת ישראל, צבא הגנה לישראל, תופסים את אותם פושעים, תופסים את אותם מיידי אבנים, מביאים אותם לפרקליטות, והפרקליטות שולחת אותם הביתה בלי כתבי אישום, בלי שום דבר. בסופו של דבר, מדובר בניסיונות רצח. צריך להמשיל את זה לבן אדם שרודף אחרי מישהו ברחוב עם סכין. וזה חוסר משילות שהמשפט מוביל לכך. אתה רואה, לא רק בקורונה יש חוסר משילות, גם בצבא. נכון. ממש ככה, אנחנו עוברים עכשיו לעניין הבא. היום, אחרי 70 שנה, סוף סוף, תיקון עוול היסטורי,
והכרה בפרשת ילדי תימן המזרח והבלקן. אמנם ההסדר הכספי הוא זעום וזניח, אבל הוא נותן הכרה, וזה הדבר החשוב. הממשלה תאשר היום החלטה היסטורית לפיצוי של כל המשפחות שילדיהן נעלמו בפרשת חטיפת ילדי תימן. הפיצוי יעמוד על סך של בין 150 ל-200 אלף שקלים למשפחה. אני רוצה לשאול אותך, רוני, אני מניחה שהמשפחות האלה היו מעדיפות חשיפה של האמת מאשר פיצוי כספי. לגמרי, אני היום בדיוק דיברתי עם אדם שנוגע בעניין והוא מאוד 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 כועס. באופן מובהק הוא אמר שעצם העובדה שנאמר שם שזה לפנים משורת הדין נותנים את הפיצוי הזה, זה בעצם סתירת לחי לכל המשפחות הללו. אגב, זה לא רק יוצאי תימן, זה גם יוצאי מדינות אחרות, וזה פשוט סתירת לחי ערכית לכל המשפחות האלה. הם רוצים שהמדינה תכיר ברשלנותה. לא רק תכיר ברשלנותה, אלא גם תסיר את החיסיון מעל חומרי החקירה. הכל צריך להיפתח, המדינה צריכה להכיר באחריותה, ואני חושב שהקטע הכספי, אני מקווה שהוא יעזור למי שצריך, אבל עם כל הכבוד, אני חושב שזה לא יחזיר להם שום דבר, ואין פה הכרה באמת. זה חבר'ה, קחו כסף ותעזבו אותנו ביום שלכם. כן, לגמרי. למה? למה לא מסירים את החיסיון? מה מפחדים שנגלה שם? את האמת. בחומרי החקירה האלו. את האמת. חד משמעית. תראו, אני כרבע תימני, כן, אז נציג העדה התימנית שיושב באולפן, אני יכול לומר שבסופו של דבר, מדינת ישראל לא צריכה לתת את הכסף לאותם אנשים, היא צריכה לחשוף את הפרוטוקולים. הגיע הזמן ש-72 שנים אחרי שמדינת ישראל הוקמה, נחשוף את העוולות שבוצעו כאן לאנשים תמימים, שעלו מארצות ערב, מתימן, עלו באמת בתמימות, השאירו שם את הכל, לקחו להם את הכסף, לקחו להם את הזהב. וחטפו פה גזענות. וחטפו כאן ילדים, חברים, זה אירוע אסטרטגי לאומי. ולמה הפרוטוקולים עדיין נשארים חסויים? מישהו יכול לתת לכך תשובה? למה זה נשאר חסוי? נכון. מה יש לכם להסתיר? וצריך להגיד, לא רק חטיפה של ילדים, פשוט נישואים בעולי עיראק ובעולי תימן, וגזענות מפה עד הודעה חדשה בקרב כל יוצאי ארצות ערב והמזרחים שהגיעו לארץ. באמת היה פה מחדל כושל, יחס כושל לכולם. ואני רוצה פה להוסיף נקודה, חשוב גם שמשרד החינוך הוא ילמד את הילדים בבתי הספר, לא רק איך עלו מארצות אשכנז, לא שאני מזלזל בדברים האלה, אלא גם יראו את העלייה של היהדות, יהדות מזרח, ויראו את העוולות שהממסד יצר פה כלפי אנשים, כן. שנדע כחברה מתוקנת והוגנת, לא לבצע דברים כאלה בעתיד. ואותי הכי מקומם, אתה יודע, העוולות הללו שנעשו על ידי יוצאי אשכנז, שחטפו שם בשואה כזו קיתונות של גזענות וכלפי הדת שלהם, ואז הם מגיעים לכאן ועושים את זה לאנשים אחרים, זה הכי מכעיס. אני חושב שזה הנושא הכי כאוב בהיסטוריה של ישראל המודרני. אני רק רוצה להגיד לך, יהודה, שבשם האשכנזי היחידי באולפן פה, כנראה. אני רבע. יש לי סבתא פולניה, כן? אני יכולה לדבר בשם שתי העדות. אני רוצה להגיד לך שאני, כשלמדתי בבית ספר בחולון, לימדו אותנו על מרוות הקסמים של עליית יהודי תימן. אז משהו לימדו גם באותה תקופה. כן, וגם זה לא מספיק, באמת. כמה לקחת שהכניסו את כל מה שעבר על יהודי הערב בשואה. את המעברות, נכון, נכון. לא מעט היסטוריה שפשוט נמחקה במחי יד, וצריך להיות מודעים אליה. והיא נמחקה בזדון גם, היא לא נמחקה בשוגג. לא ישב מישהו במשרד החינוך ואמר, או, זה פחות מעניין, אני מוחק. ניסו לייצר פה איזו הטעיה מסוימת, וצריך לתקן. וצריך לשים לב, יש את זה עד היום, רק שאז זה היה קצת יותר במופגן, והיום הוא אולי מתחת לפני השטח, אבל זה עדיין קיים. תשמע, היה בקדנציה הקודמת, שר חינוך מזרחי, יכול היה לתקן את זה. כן, רפי פרץ. רוני רימון, יהודה שערבני, תודה רבה לשניכם, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם מיזמי השמחה הממונעים לפורים, מיד חוזרים. חזרנו רגע לפני פורים, מסיבות אולי לא יהיו לנו, אבל אוטובוסים של שמחה לשמח את התושבים ברחבי הארץ דווקא כן, אז איך זה בדיוק התבצע ואיפה? מצטרפות אלינו שתיים בעניין הזה, אמונה פנחסי, מנהלת פעילות ואסטרטגיה, ומיכל קליינברג, בת שירות בעמותת רכשי לב. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ערב טוב.
טוב, ספרו לי על אוטובוסי השמחה שלכן. אנחנו הבאנו את מסיבת פורים השנה אל כל ילד הביתה. אנחנו דואגים לעשות שמחה ואווירה טובה במחלקות כל השנה, אבל פורים זה החג של הילדים, ואין מצב שילדים אצלנו לא יחגיגו פורים ולא ירגישו את האווירה ויתענו באנרגיות האלה של פורים לכל השנה. אז שכרנו אוטובוס קריוקי ורכבים, אנחנו פשוט נוסעים בכל הארץ, מהצפון עד הדרום, עוברים ילד ילד. אתן כרגע בתוך רכב כזה? אנחנו עכשיו בתוך אחד כזה. לכן אתן עם מסכות, אוקיי. נכון. פשוט עוברים מבית אל בית, מזמינים את הילדים עם האחים, עם המשפחה אל האוטובוס, מוזיקה, ריקודים, שמחה, כל ילד מקבל תחפושת שהוא הזמין, משלוחי מנות. משתדלים לתת כמה שיותר אנרגיות ושמחה, שיתנו לילדים גם אווירה של חג וגם כוח להמשך. מה זאת באמת עמותת רכשי לב? הספרו לי קצת על העמותה. רכשי לב זו עמותה שמלווה ילדים חולי סרטן ואת המשפחות שלהם, בבתי חולים איכילוב ותל השומר. אנחנו פועלים כבר למעלה מ-30 שנה, ודואגים לתת מעטפת תמיכה מלאה לילדים ולמשפחות, בין אם זה בפן הרגשי, בנות שירות, מתנדבים שנמצאים עם הילדים במחלקות, מחלקה רפואית שעוזרת במימון תרופות שלא בסל, בייעוץ רפואי בארץ, בעולם, הטסות רפואיות. יש לנו בניין בתוך בית חולים תל השומר, בניין גדול מלונית, שמאפשרת לילדים ולהורים לשעות בשטח בית החולים, ילדים שגרים רחוק והטיפולים לא היו מתאפשרים להם אחרת, אז עוברים לגור אצלנו. והבניין הוא בתוך שטח בית החולים, ככה שהוא מאפשר גם לילדים שמאושפזים להגיע עם העמוד של הטיפול אלינו, להתעברר קצת מהטיפולים, מהמחלקה, לחגוג עם הולדת. וואו. עשינו לא מזמן תגונה אצלנו לאח של, לאחות של ילד שהיה מטופל. בריתות, בר מצוות, אנחנו... וואו, אז אני רוצה באמת לשאול אותך, מיכל, איך זה בגיל כל כך צעיר להיחשף לילדים חולים? וואי, חוויה. זה לא משהו רגיל, היום יום הוא לא שגרתי בכלל. אני חושבת שהעבודה שלנו היא מאוד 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 חשובה, להיות ביום יום עם הילדים במחלקות זה עבודה מיוחדת, לא פשוט, אבל אני חושבת שזה לגמרי מקום מיוחד. כן, והשנה היא באמת... אני חושבת את המקור של תמיכה ושל כוח. משפחה לגמרי, כאילו, של הילדים, של להיות איתם במצבים הכי... הכי בשטח שבעולם, ומחשב הכי... יש אצלנו ילדים שלא רוצים ללכת הביתה, ואומרים להורים שהם רוצים להגיע לבית חולים, כי הם רוצים לפגוש את הבנות שירות, הם יכולות להיות כמו אחיות גדולות, חברות, להיות המחלקה תהיה כל הזמן באנרגיה טובה, כל הזמן שמחה. תיכנסו למחלקה, לא תראו ילד בוכה, לא תראו עצב, אתם תראו אנרגיות וצבעוני ומקושט, והבנות שירות... זה לא חייב להיות כאילו מקום עצוב, אנחנו מביאים לשם מלא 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 כיף ואנרגיות ו... זה המקום שלנו, וזה... מדהים. וזה הכוח. והשנה זה אולי, והשנה זה אולי אפילו חשוב יותר, כי אותם ילדים היו בבית המון המון זמן. ואין דיפורים, ולגמרי. ילדים אצלנו גם במחלקה מבודדים יותר, הנהלים מאוד מאוד מחמירים, כי המערכת החיסונית שלהם נמוכה. הם מבידודים במחלקה עברו לבידודים בבית, ואנחנו כל השנה מנסים להמציא את עצמנו מחדש, ולמצוא פתרונות איך אנחנו דואגים לילדים לתעסוקה, ואיך דואגים להם ל... להעביר את הזמן בצורה שכמה שיותר חווייתית וכמה שיותר קלה, שירגישו במינימום את הקורונה. ואני חושבת שהאוטובוס פורים הזה, זה דוגמה מצוינת לזה, זה מסיבות פורים, אני חושבת גם לילדים רגילים השנה לא יהיו כמו תמיד, אם בכלל. אבל... מה לגבי מתנדבים, עוד תרומות, יש משהו שחסר לכם, שאולי אפשר לצאת פה בקריאה לצופים שלנו בבית? תרומות תמיד יעזרו לילדים, ממתקים, משחקים, מתנות, יצירות להעביר את הזמן במחלקות. כן, נשמח לכל דבר שיכול לעזור ולהקל על הילדים את ההתמודדות. כן, אז באמת מי שצופה בנו מוזמן לתרום. מיכל ואמונה, תודה רבה, חג שמח לשתיכן, ישר כוח על העבודה הברוכה הזו. תודה. זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם, אנחנו עוברים עכשיו הישר לתל אביב, אליך, שמעון ריקלין, ערב טוב. אלן, ערב טוב ליטל, לא יודע, ראיתי אותך בבוקר במילואים, בערב את משדרת, איך את עושה את זה? נכון, וונדר וומן, הנשים של היום עושות הכל.